מבול השאלות. שלום לכבוד הרב זמיר כהן. האם גם במשפט העברי יש את עילת הסבירות? נושא מעניין. שוחחתי על כך עם אחי הגדול, הרב זוודיה, הוא ראש אבות בתי הדין בתל אביב, והוא יצר הבחנה מעניינת. הוא בקי בכל דיני ממונות, בכל ההלכות שקשורות לבית הדין, מלבד ההיקף הידיעות שלו והאישיות שלו. והוא יצר הבחנה על פי התורה שלנו בין סבירות שהשופט נכנס לראש של המתווכחים ביניהם. אני אתן דוגמאות, מה עובר לו בראש, שזה כן תקף בהלכה, שאתה מנסה להבין מה עובר אצלו, ועל פי זה אתה מכריע את הדין, לבין הדעה האישית שלו. סבירות של דעה אישית של השופט בהלכה היא לא קבילה בכלל. זה שגדלת בבית מסוים ושמעת דעות מסוימות, אסור לך להכניס את זה לבית המשפט, זו הדעה שלך, לאחרים יש דעה אחרת. אבל דוגמה לסבירות שבלשון ההלכה זה נקרא אומדנה דמוכח. אומדנה זה אומדן הדעת. יש אומדן הדעת שהוא מוכח. דוגמה שהוא הביא, יש תשובה מאחד מגדולי הראשונים של הראש, רבנו אשר. היה מגדולי הפוסקים של כל הדורות, אביו של רבי יעקב בעל התורים. ובית יוסף מביא את התשובה שנשאל הראש באדם שנפטר, כתב בצוואה, שהקרקע שיש לו, יש לו חלקת אדמה, הוא מוריש לביתו, אבל היא תקבל את זה רק לאחר החתונה. אם היא תיפטר מן העולם, אולי הייתה כבר מבוגרת, אני לא יודע, אבל כך הוא הכניס בצוואה, אם היא תיפטר מהעולם לפני החתונה, אז הוא מצווה שהקרקע הזו תוקדש לצדקה. יש עניים שאין להם מה לאכול, הוא לא רוצה שאחרים ייקחו. אז שזה יהיה לצדקה. נפטר. חלפו שנים, היא רווקה. והנה חלתה בחולי מסוכן שראו שתוך כמה ימים היא כבר לא תהיה בעולם. הקרובים מסביב לא רצו שהקרקע הזו תלך לצדקה. הביאו מישהו, שכנעו אותו, היא שוכבת במיטה, אבל עדיין בהכרה. תקדש אותה, נביא חופה וקידושין, ואז אתה תירש, הרי נשואה, אז היא יורשת, עוד כמה ימים היא תמות, הקרקע הזו תהיה שלך ונתחלק בזה. כך עשו. חופה וקידושין, אחרי זה הלכה לעולמה. שאלו את הראש, מה הדין? האם באמת התרגיל שהם עשו תופס? כי התחתנה לפני שמתה. אז התקיימה הצוואה וזה מגיע לה. או שלא תופס. ענה להם הראש, ברור שכשהוא כתב את הצוואה, הוא לא התכוון לתרגיל כזה. הוא התכוון שאם היא תתחתן, אז הוא רוצה שהבת תהנה מזה. אבל אם עשו שם תרגיל והיא מתה והיא לא נהנית מזה, דעתו הייתה לצדקה, הרי זה נקרא סבירות. זה נקרא אומדנה. כי זה לא נאמר בפירוש. אבל הסבירות אומרת שלזה הוא התכוון. דבר כזה כן הסמכות של השופט להכריע על פי סבירות, אבל סבירות שנוגעת לבעלי הדין. לא שהוא אומר, ההשקפה שלי אומרת שזה לא סביר מה שעשית. ההשקפה שלך אומרת כך, אחרים אומרים אחרת. אתה לא יכול להכריע. עוד דוגמה נוספת, שיש הלכה של אומדנה דמוכח. על פי הדין, הוא לא הביא את הדוגמה הזו, אבל גם הלכה שקשורה לעניין הזה. גוי שמתגייר, מתי חל הגיור? אם הוא גבר, שלושה תנאים. ברית מילה, תבילה וקבלת מצוות. אישה, תבילה וקבלת מצוות. אם חסר אחד מאלה, גם אם יש גיור עם תעודה, אבל האדם עצמו לא שמר תורה ומצוות, לא קיבל עליו. שלא לדבר על גיור רפורמי, שהרבי עצמו ספק יהודי ומחלל שבת. אני מדבר על גיור, אפילו הלך לבן אדם, עבד על הרבנות, הלך לרבנות, עשה הצגות, והטבילו אותו ועשו ברית מילה, נתנו לו תעודה של גיור. אם הוא לא שמר מצוות, חסר התנאי השלישי, אז הוא נשאר גוי בדיוק כמו לפני. בשמיים יודעים את האמת, הילד שיוולד לאותה אישה שעבדה על בית הדין, הוא ילד לא יהודי, גם אם יש לו תעודה של גיור. כי הגיור הוא שינוי במבנה הרוחני של האדם, זה לא תעודה של מסמך ש... כמו של הרשויות.
כשיש ברית מילה, טבילה וקבלת מצוות, יש שינוי במבנה הרוחני, שמבנה של נפש שמתאימה לשבע מצוות, היא מקבלת מנגנונים של נשמה ששייכת לתרייג מצוות. זה מנוע אחר. גוי בא לעולם הבא, הנפש שלו מסוגלת להכיל את ההטבה, את השכר, לשבע מצוות. אין לו קיבולת יותר מזה. כנגד שבעת החלקים הכלליים של גוף האדם. ברגע שמתגייר, מקבל שינוי במבנה הרוחני, ואז יש לו נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה, כנגד כל תרייג החלקים שיש בגוף האדם, רמח איברים, שסה גידים, וגם השכר שלו בהתאם, זה מנוע שיכול להכיל גם שכר כזה גדול. אם הוא עבד על הרבנים, אז יש לו תעודה, אבל הוא לא יהודי. אנחנו לא יכולים לדעת מה עובר לאדם בלב. יש לנו דין, דברים שבלב אינם דברים, לא יודעים מה עובר לו בלב. אבל אם יש אומדנה דמוכח שהוא עבד עלינו, מבטלים את הגיור. אחרי שאדם מתגייר, לא מבטלים בקלות גיור. אם מתגייר גיור כהלכה, לא מבטלים בקלות. אבל אם יש אומדנה דמוכח, למשל, באים עדים לבית הדין ומעידים. הבן אדם סיים את התבילה במקווה, הלך למסעדת טרפה, אכל נבלות וטרפות. או אפילו לא באותו יום, יומיים אחרי, יום אחרי, שבת הקרובה, לא שמר שבת. אז הגיור לא תופס. כאן יש סמכות לבית הדין לבטל את הגיור. אפילו פי שלא עושים את זה אחרי שאדם יתגייר, אבל אם יש לנו אומדנה דמוכח, אבל נשאל רגע, אולי בשעת התבילה הוא כן התכוון, אבל המציאות מוכיחה שהוא לא התכוון. זו סבירות שיש סמכות לבית הדין לפסוק, כי לא מדובר כאן בסבירות של דעה אישית, שלי מסתבר כך, אלא המציאות מההיבט הזה, ההלכתי, מוכיח את הדבר. לכן ודאי שכל החוק הזה של... שרוצים לבטל את הסמכות שיש לבתי משפט על פי הסבירות שלהם, זה חוק הכי דמוקרטי שיכול להיות. כשיש עם שבוחר נציגים, שהם בעצם קובעים את החוקים, אי אפשר שיבואו כמה אנשים שיושבים בבית המשפט העליון ויגידו, לי זה לא סביר. כל הכבוד שלך זה לא סביר, אבל לא אתה אמור לנהל את המדינה, יש פה מדינה דמוקרטית. על זה מתפללים, השיבה שופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה. וכעת נגיע לשאלה שנשאלה. מה שקורה היום, המאבק הזה נגד השינויים שרוצים לעשות ומשתמשים במילים הפוכות, חוקים שהם דמוקרטיים, הופכים אותם לאנטי דמוקרטיים, הכל בעזרת שמות של קישוטים, שמות הפוכים מהמשמעות האמיתית, זה גם חלק מסימני הגאולה, כי בואו נגדיר, מה זה בעצם דמוקרטיה? דמוקרטיה זה שלטון הרוב. ברגע שהרוב בוחר, זוהי דמוקרטיה. כל אותם שהיום צועקים נגד הממשלה, הם תמיד טענו שהמדינה היא דמוקרטית, ולכן הדתיים לא יכולים להתערב, ויש פה את הרוב שקובע, זו הטענה שהייתה תמיד. כשהרוב בחר בגישה ששונה מהם, אז הם טוענים שזה לא דמוקרטי. למה? כי הם טוענים שהרוב לא מבין. הרוב לא מבין מה נכון. מי כן מבין? מי שמומחה בתחום. אבל אם הרוב לא מבין, המיעוט ודאי לא מבין. אם הרוב לא יודע מה נכון ולא מבין שום דבר, אז המיעוט ודאי שהוא לא מבין שום דבר. אז בעצם מה הם עשו עכשיו? הם עקרו את הדמוקרטיה מהמציאות. כי הם טוענים שהרוב לא מבין, אבל מתוך דבריהם יוצא שגם הם לא מבינים. אז מי קובע? אין לנו על מי להישען, אלא על התורה. מה שקרה כאן בעצם, שהמדינה מכריזה שהדמוקרטיה מתה. כלומר שאנשים לא יכולים להחליט מה נכון ומה לא נכון. בין אם אתה רוב, בין אם אתה מיעוט, הטענה היא שאתה לא צודק. אז מה נשאר לנו? אז מי כן צודק? מי ינהל לנו את החיים? רק הקדוש ברוך הוא עם התורה. זו הסמכות היחידה שאתה יכול להיות רגוע שההוראות שאתה מקבל הן אמיתיות. כי יש פה סמכות עליונה. כי בהיגיון זה נכון. האדם לא יכול לדעת מה נכון. בין אם הוא שייך לרוב, בין אם שייך למיעוט. אתה חושב ככה, הוא חושב אחרת. אבל כשאדם הולך עם התורה, ואתם מדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. שלום וברכה, פרשת השבוע, פרשת דברים, משה רבנו אומר לעם ישראל, ואצווה את שופטיכם בעת ההיא,
שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק בין איש ובין אחיו ובין גרו, לא תכירו פנים במשפט, לא תגורו מפני איש, כי המשפט לאלוקים הוא. המשפט לאלוקים הוא. כל דיין שיושב ודן, הוא דן על פי הכללים החוקים. מה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, יש לנו בדיני אישות ומשפחה את שולחן ערוך אבן העזר, בדיני ממונות חושן משפט, ויש לנו את הכללים ההלכתיים. האם נדבר על השאלה האם יש זכות לדיין לשפוט על פי דעת עצמו, על פי דבר שמסתבר לו ונראה לו אם זה הגון או לא, האם יש את המושג הזה בהלכה או לא? כשאנחנו מסתכלים ורואים בגמרא במסכת ראש השנה כ"א עמוד ב', אומרת הגמרא, ביקש קהלת לדון לבד. שלמה המלך ביקש לדון על פי מה שנראה לו. יצא בת קול ואמרה, על פי שניים עדים יקום דבר. יש לנו כללים הלכתיים. כל החוכמה של שלמה, אתה לא יכול לדון על פי מה שנראה לך, אלא על פי הכללים ההלכתיים, שניים עדים יקום דבר. אמנם, מצאנו בתלמוד ובהלכה, במקום שאין עדים ואין ראיות, איך הדיין יכול לדון? אז יש לנו שני כלים. יש אומדנה, שהדיין עושה אומדנה, תכף נביא כמה ראיות, ויש מושג שנקרא שודה דדיינה, מה שנראה לדיין לפי ראות עיניו. נתחיל עם ההלכה, עם ההגדרה של אומדנה. אומדנה, הגמרא במסכת אומרת, הגמרא במסכת קידושין, דף ממתת עמוד ב' אומרת, ההוא גברה, דזבין ערה על מנת למסק לארץ ישראל. היה אדם שגר בחול, מכר את הבית שלו על מנת לעלות לארץ, אבל בשעת החוזה לא אמר כלום. הגיע לישראל, לא הסתדר, חזר, רצה לבטל את העסקה. אומרת הגמרא, דברים שבלב אינם דברים. היית צריך לומר בשעת החוזה, תנאי, אני מוכר את זה על דעת לארץ ישראל. לא אמרת, לא אמרת. שואל התוספות שם, ואם היה אומר, הרי בעין התנאי כפול, יש לנו כלל בני גד ובני ראובן, כל תנאי צריך שיהיה כפול. אם אני אעלה, כן, ואם לא, אז לא. והוא לא עשה פה תנאי כפול. ואז מחדש התוספות שיש כמה כללים בהלכה. במקרים שאדם אין שום גילוי מילתא בלבד, לא יודעים כלום עליו, דברים שבלב אינם דברים. במקום שיש גילוי מילתא, כגון שאנשים ידעו שהוא רצה לעלות לארץ ישראל, אבל הוא לא כתב את זה. אז פה מספיק תנאי, לא צריך שיהיה תנאי כפול. אבל יש מושג הלכתי יותר גדול, אומדנה דמוכח. כשיש אומדנה, של, מושג של אנן סדה, כולם יודעים שזו הייתה הכוונה, במקרה כזה הדיין על פי אומדנה דמוכח יכול להחליט, גם אם לא היה תנאי ולא הדבר נאמר במפורש. למשל, הגמרא אומרת במסכת בבא בתרא, אדם שהיה גביר גדול, והיה לו בן יחיד, אמרו לו, תשמע, הבן שלך נסע לחול ונהרג בתאונה. הוא שמע את זה, הצטער מאוד, אמר, אני מקדיש את כל נכסיי לעילוי נשמתו. לא עשה שום תנאי, הקדיש. אחרי כמה שעות אמרו לו, אדוני, טעות, הבן שלך חי, זה מישהו אחר נפטר. הוא רוצה לבטל את ההקדש. האם הוא יכול לבטל את ההקדש? פה הגמרא אומרת, אומדנה דמוכח הוא, שכל מה שהוא הקדיש זה על דעת שבנו נפטר, ברגע שבנו לא נפטר, הוא ודאי לא הקדיש. אז יש כאן אומדנה דמוכח גדול, גם אם אין עדים, אין ראיות, אין תנאים, יש אומדנה דמוכח שהדיין יכול להחליט ולומר את הדבר הזה. אומדנה דמוכח, אבל שוב, זה לא הדיין מחליט על פי מה שהוא חושב. הדיין מעריך מה דעתו של המקדיש, מה דעתו של הנותן, מה דעתו של זה שעומד מולו. לוקח את דעתו ו... נותן אומדנה ועל פי זה הוא פוסק. אין פה מצב של הבעת דעה אישית של הדיין עצמו. אותו דבר בתשובת הראש, בסימן צדיק, בחושן אבן העזר, הראש מביא תשובה. אדם היה עשיר גדול, והייתה לו בת, היה לו בת. והוא רצה, אמר, אם ביתי תתחתן, הנכסים יעברו אליה. אם ביתי לא תתחתן, עשה צוואה כזאת. אם היא לא תתחתן, הכל יהיה הקדש. והבת הזו הייתה מעט חולה, והאיש הזה נפטר. עברו ימים, הבת הזאת עמדה על דרס דווי, עומדת למות. באו קרובי המשפחה, אמרו, מה, עכשיו היא תמות, כל הכספים ילכו להקדש? עשו חופה, הביאו אדם אחד, אומרת, שמה, בוא תקדש אותה. אנחנו יודעים שהיא לא תחזיק מעמד, אתה לא יכול לחיות איתה, אין מה, היא ערס דווי. תקדש אותה, שתהיה נשואה, ברגע שהיא נשואה ותמות, אתה יורש ונתחלק בדבר. שאלו את הראש, אומר הראש, הקידושים האלה לא תקפים, קידושים בטלים, כי אנחנו עושים אומדנה דמוכח, מעריך הדיין, את דעתו של המקדיש, של האבא שאמר, אני רוצה לתת לביתי אם היא תחיה, אבל אם היא לא תמות, אני רוצה שיהיה הקדש לעילוי נשמתו. ולבוא לעשות הערמה כזאת, שיודעים שהקידושין האלה לאיזה יום יומיים רק בשביל להוציא את הכסף, הקידושין האלה בטלים, ומילא גם הנכסים הופכים להיות הקדש. שוב, אומדנה דמוכח בדעתו של הנותן, מה דעתו של המקדיש, מה דעתו של הנידון בפניך. אין כאן אומדנה של הדיין עצמו.
מצד שני ראינו בגמרא שלא עושים אומדנה בכלל. הגמרא במסכת שבועות למדלת, אומרת הגמרא, גמל האוחר בין הגמלים. אם יש גמל שהוא שובב, מרביץ לכולם, בועט, והיו, הלכו לישון בלילה כל הגמלים בחדר שלהם, בבוקר קמו, ראו גמל אחד הרוג ליד הגמל השובב הזה. האם נעשה אומדנה שהוא הרג אותו ובעל הגמל יצטרך לשלם? מחלוקת בגמרא, הלכה נפסקה, על פי שני עדים יקום דבר. אין לך ראייה, או לא עושים אומדנה בזה. לאחורה, למה פה לא נעשה אומדנה, כמו שאמרנו שם? באותו דבר, רבי שמעון בן שטח אומר, גמרא בשבועות למדלת, הראה בנחמה, אם לא שראיתי אדם שרץ אחרי חברו, וסכין בידו, ונכנס בידו לחורבה, ואני נכנסתי אחריו, וראיתי הרוג מפרפר ודם מטפטף, ואמרתי לו, רשע, אני בטוח שאתה הרגת אותו, אבל מה אעשה שהתורה אמרה, פי שני עדים יקום דבר? יש פה אומדנה. מי היה? רק שניהם היו שם. על פי שני עדים יקום דבר. למה פה לא נעשה אומדנה? אומר המהרית, יסוד גדול. יש חילוק בין אומדנה על מעשה לאומדנה על כוונה. כשאנחנו באים לראות מעשה, היה או לא היה, הוא הרג או לא הרג, על פי שני עדים יקום דבר. אין אומדנה. במקום שזה מה הייתה כוונתו, כמו באותו אדם שהקדיש את כל נכסה, מה הייתה כוונתו? על כוונה אנחנו עושים אומדנה. אבל בתנאי שזה אומדנה דמוכה, שיש אננסה די ברור שזו הייתה העניין. אבל דבר שלא אומדנה דמוכח, לא נותנים אפילו אומדנה. נמצא שהכלי שיש ביד הדיין לעשות אומדנה, במקום שיש סבירות גבוהה, אבל הנסה די גמור, אבל שוב בדעתו של הנותן מה הייתה דעתו, ולא דעתו של הדיין עצמו. מנגד ראינו שודה דדיינה. הגמרא במסכת בבא בתרא, דף ל"ד עמוד ב' אומרת, שני שטרות שיצאו על שדה אחת. אדם מכר שדה, הוציא, לשני אנשים באותו יום, באותה שעה, באותה... עכשיו לא יודעים איך אפשר לתת אותו לשני אנשים, אותו שטר, אין פה ראיות, אין פה אומדנה, אין פה כלום, מה נעשה, מה נחליט? רב אמר יחלוקו, שמו חצי חצי, שמואל אמר שודה דדיינה, שודה מלשון, לזרוק את הדבר, זורקים את הדבר על הדיין. מצאינו שם מחלוקת בין רשי ותוספות, מה זה שודה דדיינה? רשי אומר, עדיין שאין לך ראיות ואין לך אומדנה, אבל נותנים לדיין שודה דדיינה, לעשות הערכה לפי מה שנראה לו על פי דעת הנותן. אולי זה היה קרוב, מי מהם קרוב שלו, מי מהם אהוב שלו, מי מהם יש יותר עניין שהוא נראה שהוא יותר התכוון אליו. תוספות אומר, ייתן למי שירצה. הדיין החליט לתת למי שהוא רוצה. זה רבנו תם. אבל גם לפי שיטת הרש"י, הדיין עושה אומדנה פה, אבל שוב, לפי מה שנראה לו בדעת המוכר. וכך נפסק להלכה בשולחן ערוך, בסימן רשמם, סעיף ג', מרן פוסק, שעושים שודה דדיינה, אבל שוב, כמו וכותב שר עצמה, כמו שיטת רש"י, מה הייתה דעתו של הנותן. נמצא אם כן שאנחנו רואים לכל אורך הדרך, שעל פי דעת ההלכה, הדיין הוא סך הכל המחבר בין המעשה עצמו שעומד מולו לבין ההלכה. האם מה שנידון בפניו מתאים להלכה פלונית, להלכה אלמונית, לגבי אבן העזר, לגבי חושן משפט, כשמקרים של אומדנה, אומדנה שנפגעו לנו על פי כללי ההלכה, בדעת הנותן, בדעת הנידון שמולך, או שודה דדיינה, שוב, ועומד מולך. אבל הדיין עצמו לא תהיה שום מצב שהוא בעצמו יחליט לבד בלי שום אומדנה של העומדים בפניו.